Let's go. מה מצב אנשים? כאן צ'אנל אקס, והיום אנחנו נעשה סרטון על איך אנחנו מתרשמים מאוברוואץ'. כן, אני קניתי אוברוואץ' לפני יומיים, זה בערך היה יומיים, ויצא לי לשחק טיפה, ואני חשבתי באמת לעשות סרטון ריוויו לזה, שאם מישהו מכם אי פעם טעה אם לקנות, אז באמת שאני אגיד לכם שמאוד מאוד כדאי מהמון סיבות. דבר ראשון, זה כיף בלתי יאמן. כל כך כיף שיש לך כל כך הרבה דמויות ואתה יכול ללמוד את כולם ואתה יכול לשחק עם כולם, וזה פשוט כל כך אדיר שאני אפילו לא יכול להסביר כאילו בכל כך הרבה רמות. ועזבו את זה שיש לך כל כך הרבה דמויות, יש לך מה להשיג לכל כך הרבה דמויות, שזה משהו שאנחנו לא מוצאים היום בהרבה משחקים. כמעט השגתי אותו שם. ויחסית זה מאוד מאוד כיף גם לעלות רמות, שאתה יכול לראות אפילו אם אתה באמת שיחקת טוב, אז השחקנים שהיו איתך במשחק אפילו ייתנו לך איזה נקודות קטנות כאלה, שאני לא באמת יודע עד כמה הנקודות האלה משנות, אבל עדיין השגנו את זה די מהר. אז באמת כאילו אני קודם כל רוצה לדעת אם אתם מוצאים בערוץ גם כן דברים שקשורים לאוברוואץ'. בכללי נראה לי שאנחנו נעשה את זה, גם אם אף אחד לא ירשום שזה מה שסביר להניח יקרה. אבל עדיין. אוקיי. מה? הצלחתי רק לעשות את הקיל האחד הזה? אוקיי, אז הדבר באוברוואץ' שזה לא עובד לפי קילים, זה עובד לפי eliminations. eliminations זה כאילו, אתה כאילו פשוט, בוא נגיד את זה ככה, כאילו הרגת מישהו, אבל זה לא המילה הנכונה. בדרך כלל elimination זה כאילו, זה אם היה בתחרות ומישהו נפסל, אז it's been eliminated, מישהו, אתה הפסלת מישהו. ודמג' שאתה מקבל לזה גם נקודות וגם objective kills. objective kills נניח אנחנו עכשיו אמורים ללכת לאנשהו עם כאילו ככל שהייתי יותר עם האוטו הזה, במילים אחרות. זה אחד מסוכן יחסית, ניסיתי להשתמש איתו, זה לא כזה קל. אני ניסיתי להתחמק מזה. זה קשה, אני שמעתי את זה מגיע. אוקיי, אתם רואים למטה את הברי עם המספר 99 ועכשיו הפך למשהו אחר? זה הביליטי שלי, זה הביליטי הכי חזק שלי בעצם. עם זה אני עושה יותר קילים, זה עוזר לי לעשות יותר דמג'. אני אפעיל את זה עכשיו. בואו נרוץ טיפה. אני לא מאמין, פספסתי עכשיו אנשים עם זה, ועד שכן ראיתי אנשים, זה יצא מבאס. כנסו לפה החוקים. יופי. מה? דאבל קיל? לול. אוקיי, מישהו עכשיו עשה את האולטי שלו, אני לא בטוח, והרגנו אותו. זה נייס. אוקיי, זה היה ווין יחסית נחמד ומהיר. אני לא יכול, אני מת על איך שאני נראה שם. כן, די מגיע לו. גם כל משחק יש play of the game, זה מישהו שבעצם עשה את העבודה הכי טובה לטים שלו, עשה את העזרה באמת הכי טובה כמעט. כמו שאתם רואים, הוא באמת, הוא עשה איזה 3 קילים ביחסית זמן מאוד מהיר, ובאמת אני אתן לו על זה נקודה. ואם יש לך 5 נקודות אז אתה הופך לאפיק כמו שקרה פה. עכשיו בוא נראה כמה XP נשאר לי עד שאני עולה רמה. עליתי רמה, אז אנחנו יכולים אפילו לפתוח לוטבוקס.
אז אנחנו נעשה ליב גיים. יס. לוט בוקס. בוא נקווה שיצא לנו משהו טוב. אוקיי. דבר הראשון שאני רואה קודם כל זה הכסף. 150 שזה ממש טוב, כי היה לי כבר קודם 50 אז עכשיו יש לי 200. ויש לנו ויקטורי פוז. אוי זה נחמד. שים את זה. ויש לנו voice line. אוקיי, עוד לא השתמשתי, אז שנשתמש בו, אני מניח שאני אשים לו משהו. ובוא נראה אם אנחנו יכולים לקנות משהו סולג'ר 76, כי אני מאוד אוהב אותו. בוא נראה אם יש איזה סקינים שאני יכול לקנות לו. יש סקינים שאני יכול לקנות לו, אבל יש סקינים שאני יותר רוצה. זה מאוד מאוד נחמד. אוי. גם אלה מאוד נחמדים. את זה אני אמרתי שאני רוצה. ראיתי כבר מישהו עם זה. אני מניח שאני אחסוך להשיג לו את זה. זה יהיה מאוד נחמד. והוופן שלו אני חייב לשים לו את זה ככה. אוקיי, אז אנחנו נשים עוד משחק אחד של לוסיו בול, שזה בעצם כדורגל, ממש כמו רוקט ליג. ממש טוב בזה, אבל בוא נראה. אוקיי. אוי. נייס. איזה סייב. קדימה, תביא את זה לנו. יופי. עוד פעם. מה זה? נגד כמה אני ומי כמה אני? What the fuck? אני כמעט. לא. אוי. היה גול די עלוב את האמת. לא היה לנו אף אחד בשער, זה לא אומר כלום. למה אני בשער? אוקיי, את האמת שבשער ראיתי כבר מישהו שעושה גול. אוי פאק, אני גרוע בשער. טוב, בשער אני לא טוב. איך הוא עבד? איך אתה צריך שיעשו לך היל? לול! דיים. תסתכלו איזה יפה זה היה.
How simple is that? לא, למה אני בשער? אוי, אנחנו מפסידים. Damn, son. אוי, אם לא היה להם שוער. אוי. Well played, well played. הוא אשכרה, הוא גרר את הכדור עליו וניצח ככה, שזה גאוני. חסר רק כדי לעצבן את הטים שלי. רגע, מי מהם הכניס את זה? מי הכניס את זה? דברים הזויים הולכים פה. טוב, הפסדנו, אבל לא נורא. זה מאוד שהוא בתכלס הוא רק לפן כזה, הוא לא ממש... הוא רק... אם אתה ממש משועמם, בך זה משהו כיפי. אני הולך לתת לעצמי נקודה, אין שום דבר רע בזה. שני אנשים שאותי כבר עזבו. בואו נראה כמה XP לפחות קיבלנו. טוב, זה לא הכי טוב, אבל גם משהו טוב. חברים, אני מקווה מאוד שנהניתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים של אוברוואץ', בבקשה תכתבו לנו בתגובות. ואני שמח שצפיתם בסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.